שלום לכולם, כאן אבי מאפל טיפס. הווידאו הזה הוא לא מדריך, כמו שבטח שמתם לב מהכותרת. אז מלבד הטיפים הרגילים, אני לפעמים גם מעלה סרטונים קצרים של פתיחות קופסה, והפעם אני הבאתי מספר אביזרים של חברת יוקרין, שמתאימים לכל מק, אייפד וכמובן אייפון. במהלך השבועות והחודשים הקרובים, אני אדבר על כל אביזר בנפרד, וכבונוס, מי שרוצה לרכוש את אחד המוצרים, יכול להשתמש בקוד קופון בלעדי לערוץ, שיזכה אתכם בהנחה בעת הרכישה. בסרטונים קודמים דיברתי על העכבר האלחוטי ומתן המקסף של חברת יוקרין. בווידאו הזה אני אציג את מתן הקיר 100 וואט עם טכנולוגיית הגן. למתן יש שלושה יציאות USB-C ויציאה אחת של USB-A. היתרון כאן מלבד המחיר הוא שהמתן הזה תומך בטכנולוגיית הגן. המתן לא מתחמם, צריכת החשמל שלו יעילה יותר במתן קיר סטנדרטי והוא קטן, שזה מעולה לנסיעות. לקחתי את המתן הזה איתי לחופשה והטענתי את כל המכשירים שלי דרכו. בדף המוצר תוכלו לקבל מידע על המכשיר, יש גם מידע לגבי החיבורים עצמם בנוגע לכוח. אם אתם רוצים להטעין מחשב נייד, אז אני ממליץ להשתמש באחד היציאות בחלק העליון. לטעינה של אייפדים, אייפונים וכל השאר, השתמשו ביציאות האחרות. זה לפחות איך שאני משתמש במתן. המתן הזה מרגיש פרימיום ולא איזה מוצר זול. אני משתמש במוצרי אפל כבר יותר מ-15 שנה, ואת האמת חבל לבזבז את הכסף שלכם על מתן קיר מקורי. אתם גם תשלמו יותר, גם תקבלו יציאת USB-C אחת, וזה יהיה יותר כבד. אז בשביל מה? המתן הזה מגיע גם בדגם 60 וואט, אבל אני ממליץ על 100. למי שמעוניין לרכוש, לשים לב שבדף המוצר אתם רוכשים את הגרסה של אירופה, שיתאים לשקע בישראל. יש גם אפשרות לרכוש את המתן עם כבל USB-C באריזה. זה כבר הבחירה שלכם. לעוד מידע על המוצר, כמו פיצ'רים ועוד מידע טכני, וכמובן לרכישה, אני אצרף לינק לדף שלו בתיאור הוידאו, ואם תשתמשו בקוד הקופון הבלעדי שלנו, Apple T, תקבלו הנחה של $5 בהזמנה שלכם. וזהו, מקווה שהסרטון הזה עזר לכם, אם כן אני אשמח ללייק, אז עד הוידאו הבא.